שם הריקוד, שוב מעשנת בקצב טנגו, זה שיר רוסי, וכל הריקוד, הבן והבת ברגליים נגדיות, בת מתחילה בימין, בן בשמאל למרכז המעגל, וזה הולך ככה. אחד ושתיים, כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, משקל, משקל עלה, לאחור ולפנים. משפט שני, משקל לכיוון מרכז מעגל, בת מסתובבת שמאלה, עושים כפיפה כלפי חוץ וחזרה, ובת מסתובבת שמאלה בשלושה צעדים, ממשיכים בלחץ על קו המעגל וסיבוב של הבת. בואו נעשה את זה ברצף, עד כאן, ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ואנחנו ממשיכים על קו המעגל, אותו משפט שעשינו בהתחלה, 1 ו-2, קדימה לאחור. כאן אנחנו ממשיכים סיבוב לחץ, אחת ושתיים, עוד שני צעדים קדימה, אחת ושתיים, ואז אנחנו עושים פתיחה גדולה וסגור. איך זה נראה בספירה? שלוש ו... אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. ממשיכים. צעדה תימנית הצידה עם ציר, מתקדמים שלושה צעדים על הקו, ואחת לאחור, אחת לפנים, סיבוב לחץ ועוד סיבוב של הבת, ומסיימים כשהבת עם הפנים למרכז, הבן עם הפנים החוצה, אחיזה, ידיים שמאליות. ואנחנו עכשיו בפזמון, וזה הולך ככה. צעד כפיפה לאחור, תימני, שתיים, שלוש. כאן, ממשיכים ידיים שמאליות אחוזות כל הקטע הזה, הבת נכנסת פנימה, הבן מלווה אותה בשלושה צעדים ושהייה. השהייה עם כפיפה קצת לאחור, וחוזרים חזרה ליציאה, הבת מסתובבת שוב לקו המעגל. בואו נעשה את זה ברצף, שירו אותי. שלוש, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. כאן היד של הבן מונחת על הכתף של הבת, אנחנו עדיין עם הידיים השמאליות אחוזות, ואנחנו עושים מעין רומבה, אחת, שתיים, שלוש, שהייה, מסתובבים הבת עכשיו יד שלה על הכתף של הבן, ואחת, שתיים, שלוש, שהייה. אנחנו פנים נגד כיוון ההתקדמות, ואנחנו עושים כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, עוזבים את הידיים, וסיבוב ציר, שני משקלים, חוזרים לעמדת הפתיחה של הפזמון. בואו נעשה את זה ברצף, את הרומבה על קו המעגל, יד של הבן על כתף של הבת, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, כפיפה, שתיים, שלוש, ארבע, ציר, שתיים, שלוש, ארבע. ואנחנו חוזרים על הפזמון, נעשה את זה ברצף, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, רומבה, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. ועכשיו אנחנו עושים קטע מעבר בין הפזמון לתחילת הריקוד, שני צעדים צימוד, וחזרה, ועכשיו אנחנו עושים מתיחה לאחור, אחת, שתיים, ומחליפים מקום דרך פנים אל פנים, אחת ושתיים, ומסיימים פנים לכיוון המרכז לתחילת הריקוד. בואו נעשה עוד פעם רק את המעבר עם הספירה, שלוש ו... אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ואנחנו בתחילת הריקוד. Если бы ты знал, как мне жаль, если бы ты знал, как болит, если бы ты видел мою печаль в лицо, ты бы узнал, что она говорит. Да не важно, что ты сказал, ведь не важно, что, а как. Я тебя узнал.
услышала, я поняла, да и ты далеко не дурак. Снова стою одна, снова курю, мама, снова, а вокруг тишина, взятая за основу. Снова стою одна, снова курю, мама, снова, а вокруг тишина, взятая за основу. Блин, какой печальный момент. Вот как тут и не спросить, где стакан. Так вроде бы нашли пятый элемент, разделив его напополам. Да не важно, что ты сказал, ведь не важно, что, а как. А я тебя услышала, я поняла, да и ты далеко не дурак. Снова стою одна, снова курю, мама, снова, а вокруг тишина, взятая за основу. Снова стою одна, снова курю, мама, снова, а вокруг тишина, взятая за основу. Если бы ты знал, как мне жаль, если бы ты знал, как болит, а вот если бы ты видел мою печаль в лицо, ты бы знал, что она говорит. Да не важно, что ты сказал, ведь не важно, что, а как. А я тебя услышала, я поняла, да и ты далеко не дурак. Снова стою одна, снова курю, мама.